אני לי שריר דולב, מייסדת שותפה ומנכ"לית ריליון. אחת הפונקציות במוצר שלנו מאפשרת לאנשים להגדיר מילת קוד ולהזיק עזרה באמצעות הקול שלהם. לפני חודש אישה, שבו נקרא לה דנה, הלכה לרופא שיניים. היא אמרה לו, קר לי פה, והם התחילו את הטיפול. כעבור 5 דקות פרצו משטרה, מכבי אש וסייר מכוח ההבטחה הפרטי שאנחנו עובדים איתו לחדר, ועד שדנה לא אישרה ב100% שהכל תקין וזו הייתה אזעקת שווא, הם לא עזבו. דנה היא אחת ממאות נשים מאוימות שפורום מיכל סלע נותן להם מעטה הגנה טכנולוגי, וביניהם המוצר שלנו, של ריליון, והיא שכחה שהתיק שבכלל היה בקצה השני של החדר, קלט את מילת הקוד קר לי פה, הפעיל את מוקד החירום, ומרגע שהיא לא ענתה להם לשיחה, הוא הפעיל את הפרוטוקול ושלח אליה את הכוחות. דנה היא לא איזה לקוחת VIP, היא לקוחה רגילה עם מנוי חודשי שעולה כמו קפה וכריך בארומה. לפני 3.5 שנים, כשהתחלתי את ריליון, היה לי ברור שאני רוצה לתת מענה כמובן למצבי חירום אמיתיים, אבל גם לתחושות היותר יומיומיות שמלוות את כולנו, של ביטחון אישי נמוך. זה יכול להיות בתור הורים שדואגים לילדים שלהם שנוסעים לאילת פעם ראשונה או יוצאים בערב עד מאוחר. זה יכול להיות מעסיק ששלח את העובדים שלו לנסיעת עבודה לחול, וזה יכול להיות אני שלפעמים עובדת עד מאוחר במשרד, חוזרת במונית או ברכבת הקלה, ורוצה לדעת שיש לי כתובת להתקשר אליה, בין אם זה לליווי עד הבית, אבל העיקר שהם יהיו זמינים 24/7, שיהיו מקצועיים וידעו מה לעשות במקרה חירום אמיתי. בשביל זה חברנו לחברות אבטחה פרטיות, חברות שעד היום מגינות בעיקר על נכסים, בין אם זה משרדים, בתים, רכבים, ואפשרנו להם באמצעות טכנולוגיה להפוך את המוקד שלהם למוקד חכם, שיודע לתעדף קריאות בזמן אמת, להביא תובנות על המשתמשים, ולטווח הרחוק גם לחסוך משאבים. אנחנו עושים אינטגרציה עם המוצר שלנו, והם מוכרים אותו בעצם לסוגי משתמשים שונים, בין אם זה ארגונים, קהילות, אנשים פרטיים, ובכך מאפשרים להם שירותי פרימיום של אבטחה, ולעצמם גם חיסכון במשאבים וגם הגדלת הכנסות. המשתמשים עצמם צורכים את השירותים דרך אפליקציה, ובנוסף יש בה פונקציות נוספות שמאפשרות להם העלאת תחושת הביטחון האישי, כמו שיחת וידאו למוקד, ניטור המשפחה שלהם, קבלת התראות על כניסה למקומות מסוימים וכו'. הסיפור של דנה הוא אמנם סיפור מצחיק, שהייתי שמחה מאוד להשיג את הוידאו שלו ולראות איך זה היה נראה בזמן אמת, אבל עד היום היו לנו 17 מקרים, אתמול היה המקרה 17, של הצלת חיים בזמן אמת, אנשים שבאמת היו צריכים את המוצר כמוצר חירום, ועוד עשרות מקרי הפעלה בתחושת ביטחון אישי נמוכה. אני מזמינה אתכם להצטרף למסע שלנו, להפוך את העולם למקום בטוח יותר עבור כולנו. תודה.